שלום, לפני כחודש רכשתי את תוסף התזונה ביוטי, ומאז שהתחלתי להשתמש בו אני מרגישה שיפור בצמיחת השיער, צמיחה חזקה יותר, יש לי פחות נשירת שיער, אני מרגישה גם את השינוי באור הפנים, הוא נראה רענן יותר, והתחושה היא שהאור רך יותר למגע. האמת היא שאני לא נוהגת להמליץ ככה וכמובן לא בסרטון, אבל ממש ממש חשוב לי שעוד אנשים יחוו את מה שאני חווה, כי בעיניי מוצר טוב זה באמת שהוא מבטיח משהו והוא גם מקיים. אני מרגישה שהציפורניים שלי הרבה יותר חזקות והשיער פחות נושר. אני כבר תקופה של אולי שנתיים סובלת מנשירה מאוד מאוד קשה. עשיתי כל מיני תכשירים. האמת שכבר הייתי סקפטית ואפילו לא חשבתי לנסות. משום מה השתכנעתי, היה נראה לי טוב, ואני לוקחת אותו, ואני יכולה להגיד לכם שדבר ראשון, הנשירה התחילה לרדת בכמות של השיער שאני רואה באמבטיה, ודבר שני, וזה הכי חשוב, שיש לי המון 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 צמיחה חדשה. כבר איזה 30 שנה שיש לי נשירה בשיער, אז לקחתי את התוסף הזה שהוא מכיל גם קולגן וגם חומצה הילורונית וויטמין D ומלא דברים טובים. ותראו איזה שיער מהמם יש לי, והאור נהיה יותר חלק. שיער היה עייף, האור היה יותר עייף. והדברים משתפרים וזה לא מובן מאליו. ממליצה להשתמש בתוסף התזונה, אני אמשיך להשתמש. ולאט לאט אני מרגישה איך השיער מתמלא, ואני ממש ממש מרוצה. אז ביוטי, זה הסוד.